Hachintot Hatzel by Shaul Chernichovsky. Read in Hebrew for LibriVox.org. Hachintot Hatzel, lo od yair yom, vechiyuam paz, yechdal taharo, al panayich eivor, velotit bonani, velishlomech ishala, vein li maane. Lo aida bach, gam lo ishala, לוחד ציפור גן, אחי יאשם, כותף שיח גיא, ולא נסלח לו, ליבי חלל בי, במה נחשב הוא, ואם גם נעקר, התשתוכחי, לא אקלל יום בו נולדתי, אף לא אקוב זמן, כי יתפורר חיש. הצא לי היערה, שיר ציפורים בו, לערבה, שם דביר ומרחב אל. הרים אעלה, אב בם כננה, ובמעמקי תהום אשליך שברי זה. לפני רוח ים ומדברות אל, אפיצנו שם ואסערו. מיני יערי עד, אבי שירת גיל, רון ציפורי דרור, שירת ארזי אל אין פתרונים לה. לא אקלל יום חשך בעדי, סביבי נסערה, דמעה זרה לי. שוב את נערה, ופי מלא שיר, שירת גיל אין קץ, וינוח לי. מה תתבונני בי, מה תחזי? החינטות הצל לא עוד יאיר יום, וחיועם פז יחדל תוהרו. End of החינטות הצל. This recording is in the public domain.